חל עליכם פה היטל השבחה, אני מדבר איתך סכום של באזור ה-300,000 שקל. זה משהו שהוא במספרים כאלה מפיל עסקאות. משום מקום נפל לבעלי הדירה היטל, שהוא נקרא היטל השבחה, שהם חשבו שהם אמורים לשלם, פנו לעירייה, ובאמת העירייה אמרה להם, תקשיבו, חל עליכם פה היטל השבחה, אני מדבר איתך סכום של באזור ה-300,000 שקל. זה משהו שהוא במספרים כאלה מפיל עסקאות. אז בעלי הדירה נכנסו לפאניקה, ואמרו בוא נעצור הכל, אנחנו לא יודעים מה הולך לקרות. אני אמרתי להם, תקשיבו, בכל מקרה בוא נגיש בקשה, לבדוק אם באמת חל היטל השבחה, כי זה שפקידה בעירייה, חס וחלילה לא מזלזל באף אחד, אמרה לכם שיש לכם היטל השבחה, זה לא בהכרח בטוח, כי בסופו של דבר אנחנו צריכים תשובה של שמאי. אז באמת הגישו את הבקשה, ולבקשה הזאת מחכים 30 יום. ואני מאמין בליצור קשרים כל הזמן ולפתח מערכות יחסים, ויש לי מערכת יחסים מאוד קרובה עם מישהי שעובדת בעיריית בת ים, ודרכה הצלחתי תוך ממש, אני חושב זה היה 6 או 7 שעות, להשיג את האישור הזה, ובאמת התכנסנו לחתימה כבר יום למחרת, במקום מטורף. לחכות 30 ימים, לא בטוח שהקונים היו מחכים 30 ימים עד שהיינו מקבלים את האישור הזה.